השבוע יכריזו על הקמת הממשלה, ובין אם האמנתם או לא בפוליטיקה החדשה, ניתן לראות מנקודת מבט אופטימית עידן חדש של שקיפות ושותפות שהביאו חברי הכנסת הודות למרק צוקרברג. לא ניתן להתעלם מנוכחות חברי הכנסת ברשתות החברתיות. לא מעט מהפוליטיקאים, אם לא רובם, מחזיקים דפי פייסבוק וטוויטר, המתוחזקים בתדירות גבוהה על ידם או מי מטעמם. אם חשבנו שתופעה זו תיעלם לאחר יום הבוחר, כנראה טעינו. אנשי הציבור מוכיחים שהם כאן, ומנצלים את פלטפורמת התקשורת שנוצרה כאילו נתפרה ממש בשבילם. יושב ראש יש עתיד, חבר הכנסת יאיר לפיד, כתב בפייסבוק, מתנצל על השתיקה הארוכה, אבל היו עכשיו כמה ימים שבהם כל מילה שהייתי אומר הייתה זוכה ליותר מדי פרשנויות וספינים. אעדכן ואסביר, אבל היה לי חשוב להגיד לקהילת הפייסבוק של יש עתיד שאני עדיין כאן ואמשיך להיות כאן מפני שהדיאלוג בינינו הוא חלק מהפוליטיקה החדשה שבה נבחרי ציבור לא סוגרים דלת ונעלמים יום אחרי שקיבלו תפקיד. הפוליטיקאים מפרסמים אירועים בהם הם משתתפים וקוראים לציבור לקחת חלק. לא פעם עלו כותרות באמצעי התקשורת כתוצאה מסטטוס של חברי הכנסת בו הביעו את דעותיהם בנושאים שהונחו על סדר היום. לעתים קשה להבין האם פנייתם לציבור או לחבריהם לספסל בכנסת. ניתן רק לקוות שחשיפת הפוליטיקאים לדעת הקהל החברתית הזו ודעתם אלינו תשפיע ותועיל.